שלום לכם, היום נדבר על הנכבה החדשה שהביא יחיא סינואר על הפלסטינים. שנה חלפה מאז ביצע יחיא סינואר את תוכניתו השטנית של הטבח ביישובי עוטף עזה, שאותה הוא הכין במשך שנים רבות. המודיעין הישראלי מתקשה אמנם לפצח מה הולך במוחו של יחיא סינואר, אבל אפשר להעריך שהוא מרוצה מאוד ממבצע מבול אל אקסה שאותו הוא יזם, שזעזע את אמות הסיפית במזרח התיכון והביא את המזרח התיכון לסף מלחמה אזורית. על פי גורמים בחמאס, יחיא סינואר רואה את עצמו כמצביע המוסלמי הגדול סלאח א-דין אל-איובי ששחרר את ירושלים משלטון הצלבנים. יחיא סינואר אמנם הצליח להפתיע את ישראל בכיבוש יישובי עוטף עזה לכמה ימים בלבד, אבל כעת כשהערפל מתפזר אחרי שנה, אפשר לראות בוודאות שיחיא סינואר לא שחרר אפילו סנטימטר אחד של אדמה מאדמת פלסטין, כמו שהוא קורא לזה. להפך, הוא הביא על הפלסטינים מחדש את כיבושה של כל רצועת עזה על ידי כוחות צה"ל. עד כה רובצת על יחיא סינואר האחריות לנכבה החדשה שהוא הביא על הפלסטינים, למותם של 40 אלף פלסטינים מתחילת המלחמה ופציעתם של כמה עשרות אלפים נוספים, והמלחמה ברצועת עזה עדיין לא הסתמה, היא נמשכת. הוא גם האחראי לאסון ההומניטרי הגדול, לרעב, למחלות, וגם לכך שמאות אלפי פלסטינים יישארו חסרי בית ברצועת עזה בחורף המתקרב. האסון שאליו הוביל יחיא סינואר את תושבי הרצועה רק חיזק את השפעתה של ישראל ברצועת עזה, והיא עכשיו שוקלת להקים ממשל צבאי בעזה כדי למנוע את צמיחתה מחדש של תנועת החמאס. בתחילת המערכה התפארו בחמאס כי הטבח ביישובי עוטף עזה העלה את הבעיה הפלסטינית מחדש לראש סדר היום העולמי, אבל העולם כבר לא מתעניין בבעיה הפלסטינית כפי שהיה בתחילת המלחמה. המלחמה של ישראל נגד חיזבאללה ואיראן היא שעומדת היום בראש מהדורות החדשות. רצועת עזה שוב שוקעת ונעלמת מסדר היום התקשורתי. העולם מתרגל לכך שמדובר במלחמה ארוכה והפסיק להתעניין בה. יחיא סינואר הצליח לחזק בחברה הישראלית את רגשות השנאה לפלסטינים והגביר את חוסר האמון בהם. רבים ברחוב הישראלי זנחו את רעיון פתרון שתי המדינות והקמת מדינה פלסטינית עצמאית. יחיא סינואר הביא לחיסולן של הזרוע הצבאית של החמאס ושל ארגון הג'יהאד האיסלאמי ברצועת עזה וגם ביהודה ושומרון. באמצעות הטבח ביישובי עוטף עזה הוא השמיד את הכוח הצבאי של החמאס, בדיוק כפי שאוסמה בן לאדן השמיד את ארגון אל-קאידה שבראשו הוא עמד. באמצעות הפיגועים במגדלי התאומים ב-11 בספטמבר 2001, כעת סינואר נרדף על ידי ישראל, וסביר להניח שגורלו יהיה דומה לגורלו של אוסמה בן לאדן. הוא יסיים את חייו עם כדור בראש או כתוצאה מכמה טונות של פצצות שהנחתו על ראשו. גם אם יחיא סינואר לא פעל בשליחותו של איראן, הרי שבמעשיו הוא שירת את האג'נדה הרצחנית של איראן. הערכת המצב שלו לגבי המלחמה הייתה מוטעת מיסודה, הסיכונים שהוא לקח לא היו מחושבים נכון, הוא לא העריך את הלכידות והחוסן הלאומי של ישראל ואת היכולת להתאחד מיד מול האויב למרות המחלוקות הקושות בחברה הישראלית. תוצאות מעשיו של יחיא סינואר משפיעות על כל המזרח התיכון, שיזכור אותו לשמצה לא רק ביהודה ושומרון ורצועת עזה. הוא גם הביא כבר ליצירת כמה מיליוני עקורים שנאלצו לעזוב את בתיהם בעקבות המלחמה ברצועה וגם בלבנון. המלחמה עדיין בעיצומה, אבל גלי ההדף של הטבח שעשה יחיא סינואר ביישובי עוטף עזה ב-7 באוקטובר עדיין נמשכים ועלולים להביא לאסונות נוספים במזרח התיכון. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.